יש מישהו שיש לו סוסיתה. יש לו סוסיתה. משנת הרפפור שנוסעת על תפילות, על תיקון הכלל, היא בלי דלק בכלל, אבל הוא שמח. מבסוט. יש אחד שיש לו מייבח והוא עצוב. זה לא משנה מה יש לי, זה משנה איך אני מסתכל על מה שיש לי, והעיקר זה הרצון. שנזכה לרצונות טובים. ואהבת חינם. חני רצון למר אמן.